למה הם הקימו את המדינה היהודית פה ולא באירופה, אפריקה או דרום אמריקה? זה מה שהובטח לנו. איפה, מי הבטח? לא הבנתי. בתורה. הבנתי, בגלל זה. כן. אוקיי. את מסכימה? אין לך סיבה אחרת? כן, לא. אני בדעה של בעלי. למה הם לא הקימו מדינה יהודית באירופה או אפריקה או דרום אמריקה? אפשר לא תוסף. לא, למה את חושבת? כאילו, דעה שלך. בגלל ירושלים. מה? ירושלים. בגלל ירושלים. לא? אני שואל אותך, אני אמור להיות נוטרלי לגמרי, כן. בגלל ירושלים. אוקיי, מה, כאילו זה יום קדוש ליהודים? כן. זה העניין פה. למה הם לא הקימו את המדינה היהודית בארגנטינה, אוגנדה, אירופה? לפי המסורת שלנו, צריך להיות פה המדינה, זה השטח של ארץ ישראל. זה היה צריך להיות פה, לא בארגנטינה. וזה השם הביא אותנו לפה. פה הכותל, פה בית המקדש, פה כל הקברות הצדיקים. פה את המדינה הזאת, הארץ נתנה, את השם נתן לנו. מה אמרת? מה הצד? שזה, כאילו, אתה יודע, מימים מה זה פה. למה הקימו את המדינה היהודית פה ולא באוגנדה, ארגנטינה, רוסיה? לפי התורה, לפי התנ"ך שלנו, זה המקום של היהודים. לכן הוקמה המדינה. זו המטרה, ולכן אנחנו נמצאים במדינה הזאת. אוקיי. מאיפה, כאילו, שורשים, אשכנזייה? לא, אני נשואה לאשכנזי. קורא, נו. אבל ההורים שלי ממרוקו, ואני צברית, נולדתי בישראל. נגיד ההורים שלך, נגיד שהם כן היו מקימים ביוגנדה, נגיד, היה מצב כזה, הם היו נוסעים ליוגנדה? לא מאמינה. זה מאז ומתמיד, האמונה שלהם לארץ ציון, להגיע לישראל, וזה המקום. והם באו והקריבו את החיים שלהם, הם עזבו את הכל כדי להגיע למדינה. ומגיע לנו, זה המדינה שלנו. למה הם לא הקימו את המדינה היהודית באוגנדה, רוסיה או ארגנטינה? למה פה? אתה לא זוכר שעמדנו בהיסטוריה? מדינת הקודש? לא. לא יודע, מה אתם חושבים? אני חושב בגלל שישראל... זה לא חידון, זה לא כאילו... ישראל מדינת הקודש, ירושלים פה, אנחנו צריכים להיות פה. זה החזון שהיה, לא אוגנדה. אוגנדה זה חזון של בן אדם, של אלוהים, זה שאנחנו נהיה בישראל. אתה מאמין? כן. אוקיי, במקרה הזה, כן, גם את? מאמינה, אוקיי. אז זה לא חשוב דתיים, לכם. אבל מאמינים. אוקיי, ואני מניח שהשורשים שלך אתיופים, אם אני, כן, אם לא טועה, ואני מניח שאלה שבאו, הם באו בגלל שזה ירושלים. כן, רק בגלל זה, זה היה החזון, כאילו להגיע לישראל, האדמה פה קדושה, הכל פה קדוש, במקום נהר יש חלב, במקום פרחים יש צוף, זה מה שהם חשבו, זה מה שאמרו להם. מי אמר? באתיופיה, זה מה שחלמו, זה מה שהם... או חלמו, שמעתי אמור. זה מה שהם ארץ זבת חלב ודבש. זה מה שהם האמינו, הם לא ראו כלום, אף פעם לא היה תמונות, לא היה סרטונים, זה פשוט האמונה, הם הלכו לפי מה שכתוב, לפי האמונה באלוהים. אז בטח שהם הגיעו, יהיו קצת בבאסה, כי זה מה שהם קיבלו, לא? אני חשבתי שכן, אבל אמא שלי עדיין מאוד מאוד מאושרת מזה שהיא בישראל. כדי אמא, בוא נחזור לאתיופיה? לא, בשום צורה, זה כאילו לא בא בחשבון. אותו דבר אצלכם? אני לא יודע מה... תרבות הרוסי כזה. לא, אצלנו זה קצת שונה. כאילו עלינו לפה, אבל לא יותר מדי... זה יותר כלכלי, אני מניח. כן, כלכלי, סבתא שלי כאילו יהודייה וזה, אז הרצה כאילו שנגדל פה והכל. למה הם לא הקימו מדינה יהודית באירופה, אפריקה או דרום אמריקה? מי למה לא הקימו? מה? מי לא הקימו? למה לא הקימו? כאילו העולם ב-48. למה פה? איך תשאל אותם מה היה ב-48? אתה שואל אותי, אני יודע למה? אבל למה אתה חושב? קודם כל, יותר היה נוח להגיע לפה מאשר לשם, לא? לא, דווקא דרום אמריקה נראה לי, או אירופה. גם המזג אוויר שם לא הכי מתאים לנו. אז הכל קשור למזג אוויר? נתחיל מזה. יש ים, נכון. ים, לא, יש בכל מקום, אבל האקלים פה אין לך שם טייפון, אין לך פה שערות, יש לך מזג אוויר הכי טוב שיש. אבל יש מקומות כמו אירופה שזה יותר טוב. שמה, אוקיי, רחוק לנו אירופה גם. למה לא הקימו? לא. אז זו התשובה שלך? אין לך זה? אין לך תשובה אחרת?
אם הם היו מקימים את מדינת ישראל ברוסיה, או באוגנדה או ארגנטינה. הם חשבו על אוגנדה. נכון. הסבא וסבתא או ההורים שלך היו נוסעים לשם? למה לא? אוקיי, מאיפה בא, כאילו, איפה ההורים, סבא וסבתא? ההורים שלי, ממוצא כורדי. לא שומע. אנחנו באנו מהערים. לא שומע. כורדים. טורקים. כורדים, לא טורקים. כורדים. אזרבייג'אן. כן. באנו מהערים. למה אתה נמצא פה במדינת ישראל ושואל? למה הקימו פה? הביאו אותי לפה, למה אני יודע, התגלגלתי לכאן. מה, יכלתי להיות גם במקום אחר. למה הקימו את מדינת ישראל? מדינה... מאיפה קיבלת את המדינה? בסדר, זו דעה שלו, כאילו, הוא בסדר עם זה. לא אכפת לו יוגנדה, לא... הרצל החליט, אז הוא החליט. זה מה שהוא החליט, הרצל הביא אותנו לזה. נכון, הכל נשים את הרצל. למה הם לא הקימו את המדינה היהודית באירופה, אפריקה או דרום אמריקה, כמו שהם דיברו פעם? קודם כל, פה זה... מדינת ישראל בכלל, זה ארץ אבותינו בכלל. מה יש לנו באפריקה ומה יש לנו איך קוראים לזה? באוגנדה. פה יש לנו כל ההיסטוריה, כל ההיסטוריה של היהדות שלנו, ופה נגזר עלינו לבנות מדינה. מה זה לבנות מדינה? לקחנו את המדינה חזרה, את מה שמגיע לנו בעצם. זה מה שמגיע לנו. זה נגזל מאיתנו. אנחנו לא באנו וכבשנו. לא כבשנו. זו מדינה של זמן אבותינו. שאלה, אתה אמרת שנולדת בתוניס? כן. זה היה, נגיד, הורים, סבא וסבתא, אפילו... כן. הם גם הרגישו ככה, שזה המדינה שלהם ולא תוניס? כן, כן. כי היום התוניסאים אומרים, מה פתאום, תוניסאים המוסלמים אומרים, לא, הם תוניסאים, הם לא... אין דבר כזה ישראל. אני מהסיפורים של ההורים, אנחנו עזבנו את תוניס עם מזוודה. ואבי היו לו שם עסקים. ואמרו לו, כל מי שרוצה לעלות לפלסטינה, קראו לה בזמנה פלסטינה, לא ישראל, לא הייתה קיימת ישראל, זה היה נקרא פלסטינה. כל מי שרוצה לעלות לפלסטין, קח מזוודה עם בגדים ותצא החוצה. השארנו שם דירות, השארנו שם חנויות. אנחנו באים בבקשה, אנחנו מבקשים את זה, אנחנו מבקשים זכות השיבה לחזור לתוניס, לא. אבל הם רוצים שאתה תחזור, הם רוצים. הם רוצים שאתה תחזור. הם רוצים גם הכל. אז מה, הם רוצים לזרוק אותך לים? אז הם זרקו אותך לים? לא. גם אותך הם יזרקו לים. רגע, התוניסאים אומרים, הם רוצים שאתה תחזור. כל ההסכמים שהיו עם זה, קמפ דיוויד, כל ההסכמים שהיו. לא פלסטינאים. אני מדבר על תוניסאים. אני מדבר על אלה בתוניס, עכשיו. שרוצים שאנחנו נחזור? כן. כי אתה יודע למה? למה? כי היה להם טוב עם היהודים. כי עם היהודים היה להם חיים. למה היום קבוצות של תיירים מהארץ, תוניסאים, לא משנה, מעדות המזרח שהולכים לתוניס, מקבלים אותם בזרועות פתוחות. למה אמר המלך תוניס בזמנו? למה אמר, אם אתם רוצים לחיות טוב במדינה הזאת, תשמרו על היהודים. וגם במרוקו המלך חסן אמר את זה. למה? כי היהודים היו נאמנים למדינה. היו נאמנים למדינה, אם זה בתוניס היו נאמנים, ואם זה במרוקו היו נאמנים היהודים, ולא חיבלו ולא שמו פצצות, ולא שמו מטענים. אתה מבין? להבדיל מזה שהם חיים איתך פה והם שמים לך מטענים וגם שונאים אותך. הפלסטינים, הערבים. ודאי. אתה מתכוון. ודאי, כן, כן. כן, לצערנו הוא חלק, הייתי אומר גדול, מערבי ארץ ישראל, הוא חי איתך, יושב איתך, אוכל איתך והוא שונא אותך. ויש מעטים מאוד שבאמת נאמנים למדינה ואכפת להם. אבל הם לא יצאו בהצהרה, כי ירצחו אותם, התנכלו להם. אבל יהודים יצא בהצהרה, אף אחד לא עשה לו כלום, דמוקרטיה. דמוקרטיה לנו, אבל בשבילו זה לא דמוקרטיה. הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, אבל כשיגידו עליו משהו מהעם שלו, זה כבר לא דמוקרטיה. למה לא הקימו את המדינה היהודית ביוגנדה, ארגנטינה, רוסיה? רוצה תשובה? מי שרוצה, כן. אני אענה לך. כן. מדינה יהודית יש רק אחת. ואם היהודים יצאו מכאן, אז הם חזרו למדינה היהודית. אי אפשר היה להקים בבירוביג'אן מדינה יהודית, כי סטלין ניסה וראינו מה קרה. גם באוגנדה זה לא היה עובד, זה גם לא היה באל-עריש. זה היה בתוכנית. ולכן יש רק מקום אחד שהחזיק אותנו כיהודים בגולה 2000 שנה, זה המקום הזה. זה המקור.
יאללה, שאלה שנייה. רגע, מישהו אחר? תוספת לזה. רגע, שנייה, קודם בואו. היו 32 הצעות שונות להקים את המדינה היהודית. 32? 32 בדקתי. אוקיי. ממדגסקר, ברוסיה. לא 31? 32. הוא יודע, אני לא יודע. 32. כן. אבל למה לא הקימו באחד מאלה? באחד מאלה, כי לא עדיף? בכל העולם יש תנועה של אוכלוסייה ממקום למקום, וזה לגיטימי. בישראל לא מקבלים את זה, וכאילו זה לא לגיטימי. אבל אנחנו חזרנו לאיפה שהיינו פה. יש לנו זכות על המדינה הזאת, מקום מגורים, קשר לאדמה, להיות חלק מעולם האירופאי? אבל אנחנו לא באירופה. אני חושב שכן באירופה, אני החלטתי. החלטת, אוקיי, כן, מה רצית להגיד? זהו, כמעט אני אוסיף לך משהו. הוא רוצה. סלח לי. אני אוסיף לך משהו. רגע, הוא רצה קודם. כי אני מוסיף. אתה יותר מבוגר. המקום היחידי שהייתה לנו זכות בשורשים הייתה ארץ ישראל. בשום מקום אחר לא היית יכול לדרוש את הדרישה הלגיטימית לחזור חזרה לארץ שבה התחיל העם היהודי להיות חופשי. אני אגיד לך. כן, נו, הוא רוצה להגיד, כן. שאלו את בן גוריון מה הזכות שלך על ארץ ישראל. כן. הוא הוציא את התנ"ך, הוא אמר זה הקושאן שלי ואין בלעדו. אבל אתם חיים לפי התנ"ך? מה אנחנו? אתם חיים לפי התנ"ך. אנחנו המשכים של התנ"ך. אני רוצה לתת המשך למה שאמרת. האמת היא, אני לא בחרתי את זה. ההורים שלי 5 דורות אחורה בחרו את זה. אוקיי. אתה פה 6 דורות? אני דור 50, נכון? 50. תביאו 50. ובתקופה היא כשהם באו בשום מקום בעולם לא היה ריק, לא היה אדמה חופשית, והמקום היחיד שהם יכלו לבוא לפה זה איפה שהיה מלאריה ומחלות, ואף אחד לא גר פה, אף אחד לא רצה. לא, היו הפלסטינים. לא היו פה, היה ריק. תסתכל על התמונות שבו אתה מתכוון שבזיכרון היה מדינת ישראל הייתה... זיכרון? בירושלים היו יהודים, לא, ובצפת היו יהודים, מדינת ישראל הייתה ריקה. מרק טוויין צילם את ישראל ריק, בלי אוכלוסייה. אבל מאיפה באים הפלסטינים? הם היגרו לפה כשהיה עבודה. היה עבודה פה, והם היגרו לפה אחר כך. ירושלים היה, זה נכון, אבל המדינה הייתה ריקה, מישור החוף לא היו פה תושבים. אני רוצה להוסיף לך שזיכרון יעקב זה היישוב השלישי שנוסד עם שיבת ציון, והמשמעות היא הרבה יותר מאשר השאלה מדוע, כי התאגדו להם יהודים ברומניה במחוז מסוים, אנשים עניים שגורלם לא שפר עליהם ברומניה וחשבו שפה יהיו חיים יותר טובים מאשר בכל מקום אחר והגיעו לכאן. עכשיו למה הם הגיעו לכאן? זה כמו שאמר לך פינס שהוא ניצול שואה ואמר לך, התנ"ך זה המורשת שלי ולכן אני פה. אותו דבר אותם יהודים ברומניה, אבל תזכור שיהודים חיו פה בירושלים ברצף, בצפת ברצף, בטבריה ברצף, בעזה חיו יהודים, רק כשהפלסטינאים בעזה התחילו להתפרע היהודים ברחו משם, גם ביפו. לכן השאלה היא שאלה רטורית לכל העולם. C'est tout. Guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.